שלום חברות וחברים שלי! אני לא מאמין שמתחילה עוד שנה של לימודים. אז כתבתי לכם כמה מילים. איפה שמתי את זה? או, הנה. שיהיו לכם תמיד עפרונות מחודדים וטושים בכל הצבעים. שתמיד תהיה לכם בכיס מסכה ושלא תאכלו לאסה. סתם, זה לא מה שכתבתי. רגע, איפה זה? הנה, או. שתצליחו בשיעור לשון ולא תתבלבלו עם חשבון. תהנו בשיעור מדעים. תאמינו לי, בננה זה טעים. סתם, אני בכלל לא יודע לקרוא. חברים שלי, שתהיה לכם שנה טובה, מוצלחת, בלי הרבה שיעורים. תהנו בהפסקות ולא לעשות שטויות. אוהב אתכם, קופיקו.